בכל פרויקט בנייה שקם לו, פרויקט פיתוח, צץ ועולה ניגוד העניינים בין סביבה לפיתוח. שלום למרב ניר, המועצה לישראל יפה. שלום רב, שלום לצופים. תסבירי לי. בהחלט, כמו שתיאר, כל פעם שיש לנו פיתוח, אנחנו רוצים לבנות עוד, להקים עוד בתים, לסלול כבישים, אז עולה העניין של השטחים הפתוחים והמגוון הביולוגי בעיקר. איך אנחנו בעצם משמרים את השטחים הפתוחים ואת המגוון הביולוגי שלנו, אבל גם יוצרים את התנאים שאנחנו רוצים לשמר את איכות החיים שלנו. ותמיד עולה השאלה הזאת, האם הכביש או הירבוע או הגרביל שחיים חשוב שם מהחוויה. חשוב יותר מהדירה או הדירות או הכבישים שאנחנו רוצים. או ממצוקת או הדיור שלנו. בדיוק. אני חושבת שזה ברור שהתשובה היא בוודאי. בוודאי כי מה? בוודאי כי... בוודאי מכיוון שהטבע, או יותר נכון, המערכות האקולוגיות, כל המגוון הזה של הצמחים, של החיות, מערכות היחסים ביניהם, בינם לבינם, לבינה לבין הסביבה, הם בעצם הבסיס הקיומי שלנו כאן בכדור הארץ. אז בדיוק בנקודה הזאת אני רוצה לגעת. תסבירי לי, תנסי להסביר לי, מבחינה תועלתנית, למה זה משתלם לי. לא רק למה ערכית חשוב לדאוג לסביבה, וחשוב שהמארג האנושי יתכתב עם הטבע ולא ירמוס עד דק את כל מה שסביבו עד כלות הכדור. תסביר לי תועלתנית למה לי היצור האנושי משתלם לקחת בחשבון את הירבוע או הכביש. בדיוק דיברת על מארג, וזה בדיוק הרעיון. אנחנו בני האדם הם חלק מאותה מערכת, מאותה מערכת אקולוגית שאנחנו חיים עליה. כל השירותים שאנחנו מקבלים היום, אנחנו מקבלים אותו היום בחינם. למשל החמצן שאנחנו נושמים, מקורו בצמחים. אז זה חינם עדיין? כי מים עדיין, כבר אז לא. זהו, בדיוק. המשפט השני שהיה המים, שזה הדבר השני שאנחנו מקבלים מהטבע, כבר לא בחינם. המחסור במים, למשל, הפתרון שמצאו זה התפלה, והתפלה עולה כסף. היום, למעשה, 40% מהכלכלה העולמית מושתתת על שירותי החינם של הטבע, ובקרוב הם כבר לא בחינם. אז דיברנו על החמצן, דיברנו על המים. המזון שאנחנו אוכלים, החקלאות מבוססת על הטבע, התרופות, 50% מתעשיית התרופות. אבל כל גם מתועס כבר, מה זה על הטבע? עגבנייה גדלה כל עונת השנה, גדלה... ולא רק לבנה שלך הבננה. אבל למשל, אז בואי ניקח יפה לקחת את הנושא של החקלאות. אז בואי ניקח למשל את הנושא של האבקה. האבקה, בעצם ההפריה של הפרחים כדי ליצור פירות. הדבורים עושות את השירות הזה, עושות אותו בחינם. זה שירות ששווה 100 מיליארד דולר בשנה. וואו. בשנת 2007 קרסה חולציית הדבורים בארצות הברית, והחקלאים נאלצו לשלם עבור שירות האבקה כ-14 מיליארד דולר. עכשיו, הם שילמו אותו, וכמובן גלגלו אותו הלאה לצרכן, מחיר העגבניות, ובסופו של דבר אנחנו שילמנו אותו. אז השירות חינם הזה של הדבורים, למעשה אנחנו מקבלים אותו בחינם. אז איזה אבל... פתרונות? אז את יודעת מה, בואי, בהנחה שאני יזם, תני לי פתרונות, מה את מציעה לי לעשות? בסדר, אני אספור, אני אקח בחשבון ובתחשיב שלי ובמאזני הרווח והפסד שלי אני אספור את הירבוע והכביש, אבל תני לי פתרונות אחרים. אז למשל... את השכונה צריך להקים. את השכונה שצריך להקים, השאלה איך מקימים אותה, באיזה שטח, איך אנחנו בעצם משאירים את השטחים הפתוחים רציפים כדי שאותו מגוון ביולוגי שהוא צריך את השטח הזה בשביל להתקיים, ימשיך להתקיים שם ולא חוצים אותו באמצע. למשל מדובר, אם ניקח את הנושא של הדיור, מדובר על זה שהיום לא בונים ערים חדשות, הכוונה היא לא לבנות ערים חדשות, אלא להיצמד לדופן ערים קיימות, או לדופן יישובים קיימים, כדי לא לקטוע את השטחים הפתוחים. ולבנות לגובה. ולבנות לגובה, ויש עוד הרבה בדרכים. הרעיון הוא שאנחנו צריכים לחשוב אחרת. אנחנו צריכים לחשוב בצורה מקיימת, כדי שאנחנו, כי הפתרונות קיימים, הפתרונות נמצאים. זה רק עניין של מודעות של אותם מקבלי החלטות, איך אנחנו עושים את זה בדרך נכונה, ואפשרית וקיימת. ואם היא תשתלם לנו שזה, היא משתלמת בהחלט, כי היום אנחנו, כמו שאמרנו, אנחנו מקבלים את זה בחינם, אבל זה עולה לנו הרבה כסף. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה.